עולם ההשקעות בכלל בכלכלה, הכל עניין של אלטרנטיבה. אני לא יודע אם יש לי הצעה טובה לחיסכון, פיקדון, עד שאני לא יודע מה האלטרנטיבה, אני לא מבין את המשמעות. זה שנלך לבנק עכשיו ויתנו לי 3.5% על 100,000 שקלים שאני רוצה לסגור לשנה, זה טוב, זה רע, אני לא יודע עד שאני לא מכיר את החלופות. אז חלופה אחת ראשונה, קודם כל, אני צריך לזכור את המספר מהסרטון הקודם, שמדד המחירים לצרכן צפוי להיות סביב ה-2.8%. מה זה אומר? שאם קיבלתי 3.5% פיקדון שנתי, והמדד היה 2.8% באותה שנה, כמה בפועל הרווחתי? רק 0.7. את ה-3.5% פחות שחיקת הכסף שלי שהייתה 2.8, בפועל הרווחנו רק 0.7. תחשבו שאותה משפחה אמרה, אני לא סומך על הבנקים, אין לי סבלנות, אני לא רוצה להשקיע, והשאירה את 100,000 שקל בעובר ושב. אותה משפחה הפסידה 2.8%. הכסף שלה נשחק ב-2.8%. אתם מבינים מה זה אומר? זה אומר שאותה 100,000 שקלים ששנה שעברה יכולתי לקנות רכב לצורך העניין, היום הרכב עולה 103,000 שקלים, 102,800 לצורך הדוגמה. בסדר? זה אומר שאני כבר לא יכול לקנות את אותו רכב, אני צריך לגייס עוד כסף. אז להשכיב כסף סתם ככה ושלא יהיה צמוד למדד, או שלא יישא איזושהי תשואה, גורם לי להפסד ודאי, גם אם המספר מול העיניים נשאר אותו מספר. ואנשים לא מבינים את הנושא הזה, אז כדאי שתתעוררו.